הבוקר שלנו מתחיל ממש מוקדם. ב-6 בבוקר אנחנו כבר אחרי מדיטציה וכבר אנחנו מתחילות לעשות מתיחות לשחרור הגוף. אנחנו ממש מקפידות להשקיע בלימודים ולהשתתף בשיעורים בנוסף למגמה. לאחת קוראים חנה, ולשנייה קוראים פנינה. במה נראה לי אני אעשה סולו? כן, סולו. טוב, כאן רותם תהפוך בשעון חול. עד הקטע סיום. אוקיי, אחרי מבנה 12, אני אעשה שכולם יתנו. נראה לי שאחרי הסולו אני אכניס אותה לדואט. ואז בתחילת הדואט נעשה נפילה, אבל שטל לא תיפול, רק אני. דנה, בבקשה, בואי בבקשה לעשות את הפרבולה. טוב, אז אני אעמוד כאן, אליה תהיה כאן, רומי תהיה כאן, רוני תהיה כאן, מאי כאן, אלן כאן, ופרבולה. פרבולה. אנחנו מאוד מקפידות לאכול תפריט מוזל ובריא ואוהבות לאכול אוכל בריאותי. ביי תמר, תשאר לנו. ואללה יופי, עוד פעם הקצור. אני אישית מתה על חסה. In my place, in my place, were lines that I couldn't change. I was lost, oh yeah. And I was. I wanna start a fire. מה שאני הכי אוהבת במגמה, אנחנו אף פעם לא עובדים. Don't you ever say I just walked away, I will always know.